ערב טוב לארץ הקודש היפה והמקסימה. טליה פריאל, מדברים ישראלית, והבוקר שלנו והערב של ישראל, יש לנו לא פחות ולא יותר, את דודי בר דוד. תקשיבו. תכף תספר לנו איזה תעלומה אתה, אבל לפני זה אני אגיד לכם. לא ידעתי, לא הכרתי, אני שר השירים כי אני שר כל הזמן, ורק אחרי שהתחלנו לדבר, פתאום אני מבינה שהשיר של אחד של מירי מסיקה, אני שמעתי שזה שלך, פתאום אני רואה שיר של אייל גולן ואמרו לי שזה שלך, פתאום אני רואה שיר של ליאן דנינו אהובי, ואני רואה דודי בר דוד, ואמרתי, רגע, רגע, מה זאת אומרת, איפה הסתתרת? איפה היית? אז עכשיו אני אגיד לך שלום. בוקר טוב, צהריים טובים וערב טוב. ערב טוב לכם. אני, בשאלה אחת, שואלים אותי מי אתה דודי בר דוד, אז אני, יש לי תשובה מאוד פשוטה. אני הבן של איציק ורותי, גדלתי ונולדתי בלוד. זה שם מתחיל ונגמר בעצם, תכלס. זו כל התורה בגדול, אבל... ההורים? באמת, לאורך... ההורים גם... ההורים, בטח. בדיוק, ההורים ואיפה גדלת. זה הבסיס. הכל. הבסיס להכל, לגמרי. במוזיקה שלי גם, זאת אומרת, גם באלבום שלי וגם בשירים שאני בוחר לעצמי לשיר אותם, האזכור של הבית, של המשפחה, של הנעורים, של הילדות, תמיד מוזכר, כאילו, תמיד קיים בטקסטים. זה משהו שממש ממש חשוב לי. אז זה משהו שמבדיל בין היצירה שלי לבין היצירה שאני בוחר להעביר הלאה לאמנים אחרים. אז באמת לאורך הדרך התחלתי כאדם שכותב ומלחין שירים ושר אותם, ובאיזושהי נקודה בדרך הבנתי שיש לי איזו יכולת שהיא גם לכתוב ולהלחין שירים, וזאת אומרת אני לא חייב לבצע את כל השירים שאני כותב ומלחין, זאת אומרת אני יכול לכתוב בכל מיני סגנונות או שפות מוזיקליות, ואז בעצם הגיע המצב שהתחלתי לחלק שירים. אז כל פעם מצאתי זמר שהיה לי איזשהו חיבור או מוזיקלי או אפילו אישי, מירי מסיקה ואני חברים מאוד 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 טובים עוד מהתקופה שאני נשפטתי על ידה וכוכב נולד, אז שם הכרנו ונפגשנו לראשונה לפני הרבה מאוד שנים, ולירן כי ניגנתי איתו גיטרה פעם, וככה זה כל הזמן התפתח, גם בנייה שהוא בכלל חבר קרוב. מה זה הדבר הזה, תגיד לי? מה זה הדור הזה של הזמרים שמוצאים לנו את הקישקה מכל הרחוב? מה זה, איזה אני חושב שזה קיים בכל דור, אני לא חושב שזה רק קיים בדור שלי, אני חושב שזה קיים בכל הדורות. דווקא אני חושב שבדור שלי היום אנשים פחות מדברים את אשר על ליבם, הם או שרים לקדוש ברוך הוא שזה מדהים, או שרים שירי אהבה פלסטיקיים. אבל אני חושב שדיבור באמת פנימי על שורש ומהות הוא לצערי די נדיר בתקופה הזאת. אבל יש להם משהו, דודי, יש להם משהו בכל, ברגישות הרומנטית הזאת שלהם, אולי זה גם תקופה שאני חווה, אז כאילו אני נחשפת אליהם, יש לי ילדה בבית, אז אנחנו חווים מוזיקה ישראלית בשיא, על כל גווניה, למרות המרחק שהיא ישראלית, אז כל שיר שמגיע בום, אנחנו ישר בבית. אבל רציתי לשאול אותך לגבי הקטע של לתת שיר למישהו. נורא עניין אותי, כאילו זה נראה לי כמו כאילו פונדקאי, כאילו לתת משהו שהוא שלך, איך מרגישים עם זה? תראי, יש כל מיני מקומות שבהם אתה נותן שיר. יש מצב שבו אתה בעצם כותב שיר באופן משימתי. מה זאת אומרת? נגיד, לפני כמה ימים הייתה אצלי באולפן שרית חדד. אוקיי, עכשיו שרית ואני רוצים לשתף פעולה כבר הרבה זמן, וביחד עם עוד מפיק חבר, אנחנו בודקים אופציה לעשות לה איזשהו משהו. אז זה קודם כל מתחיל מרצון משותף, אני מת על שרית, גדלתי בבית על שרית חדד, המשפחה שלי מאוד אוהבת, כאילו שרית חדד זה אגדה מבחינתנו. אז תמיד רציתי לשתף איתה עכשיו, ברור שתוכן שאני אצוק לגרון ולנשמה של שרית, אני כנראה לא אוכל לשיר, כי אני לא זמרת מזרחית. כי אני לא אישה קודם כל, ואני לא זמרת מזרחית, אין מה לעשות, יש לה איזושהי איכות קולית כל כך מיוחדת, כל כך ענקית, גדולה מהחיים, שאני רוצה גם להתבטא ולבטא את עצמי דרך הגרון הזה, דרך הנשמה הזאת. כן. איזה שיר. אז יש כתיבה משימתית, ויש כתיבה שהיא, שדעת, של... מירי ישבה אצלי אין ספור שעות באולפן ודיברנו על זוגיות ועל אהבה ומשפחה וילדים וזוגיות ונאמנות ותשוקה
ונולד השיר, תשים תשים לצורך העניין מהשיחות האלה. אליפות. אז זה מאוד מאוד תלוי, זה מאוד מאוד תלוי, ויש שירים שאני כותב, וברור לי שאני רוצה לשיר אותם, זה לא משהו שאני... זה אתה לא נותן. כן, משהו שהוא, שזה גם מרגיש לי שזמר או זמרת אחרים לא יכולים באמת לשיר גם את התוכן הזה, כי זה נורא אוטוביוגרפי, שאני מדבר בכל החלומות דפוסים, על הילדות שלי בלוד, ואני מתאר כל נתיבות, זה משהו שאני, בדם שלי מכיר וחוויתי, אז... זה שלך. כן, זה נורא שלי, בדיוק. אתה יודע איזה שיר של שרית יש לי בפלייליסט של ההליכות של הבוקר? שיר מאוד ישן, אני לא יודעת אם הוא אחד המוכרים שלה, אבל זה חופשייה. וואי, שיר מדהים. הוא ישן, אבל הוא מדהים. אבל כמה הוא רלוונטי עדיין? רוצה להיות חופשייה. לא תלויה. שיר שחרור נשים אולטימטיבי פשוט. זה עוד שיר של הפלייליסט של הבוקר שלי, גם אתה, אתה רואה לכל, כל אחד ליקטתי, זה אחד ככה שמביא לי את החץ בבפנוכו, וככה ליקטתי לי את הפלייליסט שלי. אז גם היא אפילו שם, וגם מירי, וגם מירי, אני מתה על השיר שלה של מלך. אתה מכיר את מלך של מירי? השתתקת לי, כאילו אתה כפו לי פתאום לדעתי. דודי? התמונה שלנו קפאה. אני חושבת, נכון? תכתבו לי אם זה גם אני, רק אני רואה? דודי, אתה כפו לנו. זהו, ניסינו לשיר את שרית חדד ואת מירי את זה, אז זה קפאנו. דודי, אתה כפו לנו. לי אתה כפו. תנסה לעשות איזה ריסטארט או משהו. טוב, אני מקווה שתכף הנה הוא יתנתק ותכף הוא יחזור. אבל כן, שיח על מוזיקה תמיד... כן, כפו, יופי. תודה, יפה. איזה כיף שאת איתי וככה את מלווה אותי. אז הקטע של השירים, יש לו... זה כנראה עניין של אופי או בית. אני גדלתי בבית של מוזיקה, אני מגדלת בית עם מוזיקה, זאת אומרת, צריך... הנה, אתה איתנו. כן, מה קרה? קפאת לנו, פתאום קפאת לנו. לא, פתאום, בשום מה נעלמת לי, אז חשבתי אולי שהקליטה אצלך. אני חושב שמה שקרה בתל אביב התחיל לרדת גשם, ונראה לי שהגשם קצת הביא את האינטרנט. לא, אז כתבו לי שנה, אני הייתי בסדר ואתה קפאת ואז נעלמת והנה חזרת. בקיצור, מלך של מירי מסיקה, וחופשייה של... אני לוקחת את ה... ושל לירן דנינו, אני מודה, יש לי שלושה, של ישי ריבו שלושה, בניה ברבי שלושה, תפס לי... יש לו את הזה שלי, את הפלייליסט השמלצי הרומנטי הזה שלי, ואני איתו זה. אלה שירים ממש לא שמלצים, שירים מדהימים. מדהימים, אבל אותי זה ממיס. אני נמסה, אני במקום, אני אוהבת מוזיקה, אני גדלתי עם מוזיקה, בדיוק סיפרתי להם, אני גדלתי על מוזיקה, ניגנתי פסנתר המון, כאילו אנחנו בית של מוזיקה, ההורים שכולנו שרות. גם הילדה שלי, קראתי לה שירה ולא ידעתי שהיא תשיר, אבל היא שרה. זה חלק מהזה. ספרי לי ככה איך מתחיל בלוד, איך אמרנו ברעיון הזה, אומנם עיירת פיתוח או איזשהו יישוב ספר, אבל גם לא מהסקסים, לא סדרות שמדברים עליה כי יש פצצות, זה איזה, אתה יודע, זה לוד. תראי, קודם כל מלוד בשנים האחרונות הגיעו המון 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 אמנים. מרותם כהן ונתן גושן ומרמלה יש לך את שלישיית מה קשור. אז באמת יש הרבה הרבה אמנים מלוד. הילדות בלא תשבעי, לא היה לנו יותר מדי מה לעשות, אז פשוט במקום ליפול לעבריינות כלשהי, פשוט התחלנו לנגן, לשיר, לכתוב שירים, להשיג את עצמנו עם משהו. פצצה. כי לא היה משהו אחר. נכון, נכון. אז זה ילדות מיוחדת, זה ילדות נטולת קניונים מטורפים ובתי קפה ואת יודעת, אבל זה ילדות מדהימה, אין ספק. משהו פשוט נקי וטהור. מצומצם, מדויק. אני קצת מתבאס שהילדים שלי לא יזכו לכזאת ילדות. לא, זה שונה. כל דור מקבל אחרת. כל דור מקבל. אבל איך פתאום יום אחד הבנת שאתה מוזיקאי,
שאתה לא רוצה כדורגל, רוצה לכתוב, שאתה לא רוצה לכתוב ספר, רוצה לכתוב שיר. איך הצדייקת? איך ידעת? אני אגיד לך את האמת, אני הגעתי, המקום הזה של להציג זה משהו שהיה תמיד תמיד טבוע, והדבר הראשון שיצרתי כשהייתי בכיתה ב' זה כתבתי מחזה בכלל, חשבתי שאני אהיה במאי ושחקן ויוצר תיאטרון. ומהר מאוד, שנתיים, שלוש אחרי, הבנתי ששמעתי את הביטלס, אז הבנתי שוואו, אני רוצה לשיר ולכתוב שירים, זה הקטע שלי, בגיל מאוד מאוד צעיר. כבר בכיתה ה' ו' הקמתי את הלהקת רוק הראשונה שלי, שאיתה הלכתי ככה שנים רבות אחר כך, כל התיכון והחטיבה. איך זה התקבל בבית? איך זה התקבל בבית? מה אמרו ההורים? אני חושב שהפעם שלי רצו רק שאני אהיה תלמיד טוב, שאני לא אעזוב את הלימודים. בהתחלה אליהם לא כך פשוט, אבל יאמר לי זכות ההורים שלי באמת שהם תמיד נתנו לי להיות מה שבא לי. וגם בהקשר של היצירה והאמנות, לאמא שלי היה ברור מהר מאוד שאני הולך להיות אדם שמתעסק באמנות, היא בכלל חשבה שאני אהיה שחקן, אבל הם קיבלו את זה לחלוטין, זה היה ברור, לא חשבו שאני הולך להיות רופא או עורך דין, כי... לא, לא, אתה חתיך הורס, אתה לא יכול להיות עורך דין, אתה צריך להיות בפרונט. למה, דווקא עורך דין יכולתי להיות. לא, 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 סליחה, על הבמה. תגיד לי, אז הלכת למוזיקה וכלים, כלי נגינה? בחרת כלי נגינה? לא, התחלתי מגיטרה, היה לי חבר נורא קרוב שניגן גיטרה, אז הוא לימד אותי גם את האקורדים הראשונים, ואז כבר הלכתי למורה לגיטרה. והבנתי שעוד לפני שניגנתי, כבר התחלתי להלחין ולשיר. וואו. כן, כן, בטח. זה דבר, זה מדהים, איך בן אדם מזהה ייעוד, איך פתאום... אני לא דיברתי במונחים של ייעוד. בדיוק, בדיוק. אני גם היום אבל לא מדבר במונחים של ייעוד. אני חושב שמוזיקה ויצירה זה משהו שזה כמו זוגיות, אתה בוחר בזה כל יום מחדש. אתה לא באמת אומר, אוקיי, אני עולה... אתה מתאר לעצמך או אתה מקווה להתעסק באמנות כל החיים, אבל זה לא בטוח. אבל אתה יודע, אתה יודע שאתה גיפטד, אתה יודע שיש לך איזשהו חוש שאין לך בתחומים אחרים. אתה מבין שזה חלק מה-DNA שלך. למה מוזיקה ולא למשל מתמטיקאי, סתם למשל? כאילו, אתה הבנת שזה, אתה הרגשת... כי אני אגיד לך משהו, העיסוק במילים והעיסוק בסיטואציות ובלפרק אותם ובני אדם, בשילוב מנגינות עניין אותי יותר מלהיות מטפל. יכלתי גם להיות פסיכולוג יכול מאוד להיות, אבל בחרתי שלא. להיות מטפל. אז אני חושב שזה מה שמשך אותי מהתחלה. הרווחנו, הרווחנו מהבחירה שלו, הרווחנו. We are the winners. אוקיי, ואיך יצאת מגיטרה לכלי אחר? מה היה? תמיד ניגנתי הכל משמיעה, גם פסנתר אני מנגן משמיעה. משמיעה? לא למדתי פסנתר, כן? ככה. אתה רואה? מה אני אומרת, גיפטד וייעוד, אתה מבין? תראי, לא התמקצעתי, לא הפכתי להיות פסנתרן קלאסי, אבל כן, יותר זה משהו שלמדתי, לימדתי את עצמי עם השנים, לאט לאט, כל פעם קצת, היום אני כבר ממש מנגן פסנתר, אבל ככה, גם נושא של הפקה מוזיקלית, עבודה עם תוכנות באולפן, הכל כאילו... תגיד לי, איפה הקורונה עכשיו תפסה אותך? מה היה לפני הקורונה? מה היו התוכניות? מה השתתק ונדם בעקבות הקורונה? או מה דווקא התפתח? איפה המגפה הזאת תפסה אותך מבחינה מקצועית? לא, הקורונה עבור אנשים כמונו יוצרים, היא לא באמת שינתה כלום, כי אני כל הזמן בבידוד. אנחנו כל הזמן מבודדים באולפן. או אתה עם עצמך, או אתה עם עוד יוצר או מפיק מוזיקלי, או אתה וזמר. אז... מהבחינה הזאת של היומיום, הוא לא השתנה לי באופן קיצוני. הקושי הגדול הוא באמת הופעות. הקשר, החיבור לקהל, פתאום לעבור מהופעות במועדונים גדולים של כמה מאות אנשים, להופעות בבית, לפורמט כזה של לדבר בזום כאילו, ולא, את יודעת, לחיות הרגע במובן החי של המילה. אז מהבחינה של היומיום זה לא השתנה לי, באופן קיצוני או באופן שאני מבכה עליו, רק הקשר עם הקהל זה משהו שממש ממש חסר לי. נכון, זה עושה משהו. ויותר מזה גם, זו עת כזאת קצת מוזרה, כי אנשים לא כולם באוטו, אז לא כולם מאזינים לרדיו, ולא כולם יש להם סבלנות גם ליצירה ומוזיקה חדשה, אז זה גם נורא נורא קשה מבחינתי. כי אתה אומר, אתה יכול לכתוב משהו מדם לבך, אתה אומר, מי עכשיו יש את הסבלנות לשמוע שירים כאלה עכשיו? זה לא נראה לי...
זה החיבוטים שאני מתעסק בהם בעת הזאת, אבל... לא חצי חצי, זה לא כאילו אנשים שאין להם זמן ואין להם עניין להתעסק, ודווקא חצי שאני כן רוצה למרות הלחץ משהו ככה ממיס ומרגיע, כאילו מחכה... זה נכון, זה נכון. אבל אני חי בתוך עמי, ויש כאן לא מעט אנשים שאין להם מה לאכול, שאין להם איך לסגור את החודש, אז מוזיקה או שיר עם כל הכבוד, לא כך מעניינת אותם. אז אני נורא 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 מבין ומזדהה וחרד ומנסה לעשות מה שאני יכול בשביל אותם האנשים, אותם המשפחות, אותם זוגות הצעירים, שבתחילת חייהם האדמה פשוט נשמטה להם מהרגליים, ולצערי הם לא מוצאים יותר מדי עזרה ומזור ממשלתי, מדיני, לדבר הזה. וכאילו שזה לא מספיק, זה גם לא נראה מתי זה עומד להסתיים, אז בכלל... נכון, אז אני ממש חרד על, על האנשים האלה. כן, זה לא פשוט, יש המון המון עצמאים סביבי, שלא נדבר על, על התחום שלי, תעשיית המוזיקה, מלא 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 מוזיקאים ואנשים ספקים בתחום המוזיקה, שנותרו בלי עבודה ובלי שום מענה כרגע. אתה יודע, אומרים באנגלית, to save for a rainy day, לשמור ליום גשום, ליום של מצוקה. נכון. אנחנו גדלנו בארץ עם איזושהי, עם הורים או סביבה שמדברת על חיסכון ולחשוב על העתיד. פה אני יכולה להגיד לך שיש את המושג של day by day, כאילו יום ביומו. ואני אומרת, איזה מזל שאנחנו זה אנחנו, ויש לנו איזשהם רזרבות ולא התמוטטנו באמת, כאילו, כי התפיסה פה של ה-day by day, למה ממשלת נצות הברית ישר את כניסה ותנותת כספים וכזה, אחרת אנשים היו ברחובות אוטומטית, כאילו אין... ברור, ברור לי, אבל להרבה אנשים כאן, בגלל יוקר המחיה בארץ, אין להם את האפשרות גם לשמור את מה שנקרא גרוש לבן ליום שחור, אין להם את היכולת הזאת. מה גם שהם נמצאים בערפה, לכי תגידי לבן אדם שיש לו מקצוע כל החיים, לא, תחליף מקצוע. שנייה רגע, זה שוק מטורף. לכי תגידי לזמר, אל תשאיר יותר, כרגע אתה לא מעניין אף אחד, תסתום את הפה. אוקיי, מה הוא צריך לעשות? זה מורכב, זה לא כל כך פשוט. זה משברי, זה משברי. זה משבר מאוד, והוא ברור לי שהוא עולמי, כן? נכון. אבל צריך לפתור את הדברים האלה, כואב לי מאוד מאוד מאוד. נכון, אני מבינה אותך לגמרי, זה באמת, אני הצלחתי לראיין את שלומית אהרון, את דפנה הרמוני, את אוסנת וישנינסקי, את קובי אושרת, את אפרתי קישון, כל מי שבא מהתחום, וכולם דיברו על הקטע הזה, שזה פשוט, אתה מנסה ללבת משהו מחדש, להפוך לזום, להפוך לכיתות, להפוך לזה, אתה מנסה להכי יצירתי שיש, הכי יצירתי שיש, ועדיין המצב מאתגר מאוד, ממש. מה זה הכיתות האלה, כיתות אומן שלך? ספר לנו. בעצם כיתת האומן שלי נקראת כל החלומות לא דפוסים, כמו השיר שלי, כל החלומות דפוסים בשיר, זה נקרא כל החלומות דפוסים, אבל התרופה בעצם היא ההבנה שכל החלומות בעצם לא דפוסים, וזה כיתת אמן שמיועדת לבני נוער ומבוגרים, שבעצם מדברת על הגשמת חלומות. אני גדלתי, כמו שדיברנו על זה מקודם, כילד בפריפריה, פחות סקסית בישראל, בלוד, להורים, עולים, שדיברו שתי שפות בבית, לא הייתי אומר בית סופר ישראלי, ובטח לא בית... איזה שפות דיברת? בגיאורגיה, ההורים שלי עלו מגיאורגיה, בשנות ה-70. אז איזה שפות מדברים? עברית ו... גיאורגית. הבנתי. אבל הם למדו עברית, זאת אומרת, הבית התנהל גם בעברית. כן, ברור, אבל זה בית שעדיין הוא יש בו משהו קצת גלותי, כי ההורים שלי עלו בשנות ה-10 לחייהם לארץ. אז זה כבר במבנה שלהם, אוקיי, כן. בדיוק, בדיוק. ונולדים כאן ילדים. והם חיים מנטליות מצד אחד ישראלית, אך בבית המנטליות היא לא ב-100% ישראלית. נכון. ולכן זה נורא נורא מורכב מהבחינה הזאת עבור ילד כזה, להגשים את החלום ועוד להחליט להיות זמר ויוצר ולהתעסק בתרבות, בעצם לנסות להשתלב בעיצוב של התרבות הישראלית החדשה. זה נורא נורא קשה, זה כאילו, וואו. איך עושים את זה בכלל? בטח שאין לך קשרים מהבית ו... אני הבן של, מי זה? כן, בדיוק, זה נורא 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 קשה, אז הסדנה הזאת מדברת בעצם על איך ליישם גם כלים יצירתיים ליוצרים מאיתנו ולפתח אותם, ולהבין טכניקות ליצירה בעצם, וגם הסדנה הזאת מדברת קודם כל, לפני הכל, בלייצר בעצם איזושהי תמה ואיזשהו פרקטיסינג לבן אדם
להבין שכולנו שווים, ולקום בבוקר רגע ולנשום, ולהודות על מה שיש, ולהסכים, קודם כל להסכים עם זה שמותר לי להצליח, אני יכול להצליח, ומה זאת אומרת, מי יעצור אותי בכלל? ומשם להתחיל את החיים. תקשיב, אבל זה חתיכת מודלינג, אני מסתכל על סיפורים כאלה שנגיד מישהו שיגיד להבדיל, ילדה על ילד לא בריא והחליט להמשיך איתו, זמר שיצא מהארון, זמר שבא מדי, כל מיני סיפורים של אנשים שהם לא המיינסטרים של תל אביב וז'בוטינסקי פינה דיזינגוף, ואני אומרת, זה חתיכת מודלינג יפה לדור הבא, כאילו שאתה מסתכל, ילדים, נערים מסתכלים ואומרים, וואלה, זה אפשר. לחלוטין. אני, כשהייתי צעיר, היה ברור לי שכל העשייה וכל התרבות הישראלית, כמו שאת אומרת, היא בז'בוטינסקי פינה דיזינגוף. עכשיו, אני באותה עת לא ידעתי לא מה זה ז'בוטינסקי ולא מה זה דיזינגוף, כי אולי בפעם הראשונה שהייתי בתל אביב, הייתי ילד אולי בכיתה ת' או ח' או י', מבינה, זה גיל יחסית בוגר. לא, אני לא ידעתי מה זה אומר עיר גדולה. חצי שעה נסיעה, אתה אומר, לו דיזינגוף, חצי שעה נסיעה. אני תמיד אומר שזה 17 שעות נסיעה, אבל זה 17,000 שנות נסיעה מנטלית. אז אני בדיוק מדבר בסדנה הזאת לאותם החבר'ה החולמים שרוצים, שהם תלושים מדימונה או קריית שמונה, או אני לא יודע איפה, ולהסביר להם, חברים, אפשר, בטח היום בדור שאתה יכול לראות הכל ולעשות הכל, אתה יכול להמציא דברים שאף אחד לא ראה עדיין ולעשות דברים גדולים. אתם שומעים? לא לוותר. לא כל החלומות פוסטים. יש הרבה פריז, זה לקט אותם. תשאיר לנו משהו כאילו. לא, אמרנו שלא שרים היום, רק מדברים. אבל כי טוב, נו, אחרי זה אני אשים עוד שיר, אנחנו לא לוותר, אנחנו נשים עוד שיר ואנחנו נשמע עוד אחד. תקשיב, זה משהו בשילוב של מה שאתה בוחר, עם המלל והניגון הזה, ומשהו בקול שלך. כן. מה אני אגיד לך, ממרומי גילי המופלג, אני יכולה להגיד לך, אתה מתוק אמיתי. מותר לי, אני מתה גדולה. איזה כיף, איזה מלטף זה את הנשמה, איזה שילוב. אתה יודע, יש משהו בלחן שהוא אלוהי. כי אתה יכול לשמוע שיר גם בשפה לא שלך, ואתה בכלל לא מבין מה אומרים, ועדיין משהו בלחן נכנס, חודר לך לנשמה, שזה שום משהו, זאת אומרת, זה לא קשור למילים, אם בכלל יש מילים, כאילו, יש משהו בנגינה הזאת, שהוא, אני רואה את זה, ואני רואה את כמו את הקרובים, המלאכים הקטנים האלה למעלה, בעננים עם כינורות וכזה, זה באמת משהו שנקרא דיוויין, אלוהי, יכולת לייצר מוזיקה, מדהים, מדהים, מדהים. זה מדהים. אז תגיד לנו, איזה שוטים גדולים, תגיד, אתה מחזיק את הטלפון ביד? אני אגיד לך מה שקרה לי, יש לי כאן סטנד מיוחד בדיוק לזומים ולייבים, ואז מה שקרה, מה שמחזיק את הטלפון הזה, נשבר לצערי. אז נשארנו ככה אם כן, על איש שמחזיק טלפון ביד. תקשיב. כמו פעם, כמו בהתחלה. כזה שידור לא היה ולא יהיה, חברים. אני מראיינת זמר, אחד המבוקשים בעשור האחרון בתור יוצר, הוא יושב בטלפון ביד, כאילו, תקשיבו, לא, שוס, אין איזה, תגיד לי רגע, תן לי שמות של שירים, למשל, אתה יודע שבנייה היה פה, בנייה היה אצלנו, כן, לא ידעתי. מהקורונה, בנייה היה פה למופע פצצה, היה לנו הרבה, קרן פלס בא עם רון בוחבוט, ובנייה היה, וישי ריבו ונתן גושן היו פה לפני הקורונה. וואלה. כן, אולמות מלאים, יש לנו פה מפיקות על שדואגות להזרים פה, יש לנו אולמות מלאים לגמרי. אז של נתן גושן למשל, מתי נתנשק וגבולות ההיגיון, זה שני שירים שבליסט שלי, אם כבר אנחנו מדברים על הליסט הנבחר שלי, ויש יש, יש לי ליסט מפואר, מי שרוצה אחרי זה אני מוכנה לשלב. תגיד לי, איזה שירים של בנייים שלך? מישהו איתי כאן. על היית הגדול שלו, כן? זה שיר שאני כתבתי לו. מישהו יקיקה. איזה יפה. איזה יפה. קצב, זה מקצב, נכון? מזכיר לי כמו דבקות ערביות, כאילו. נכון? משהו נכון? נכון. יש משהו בספירה הזאת של הקצב. בכל המוזיקה בכלל של בנייה, יש המון המון נגיעות אוריינטליות, מזרחיות,
ארץ ישראליות יפות, יפות, יפות. מאוד, מאוד, מאוד. איזה כיף, איך בחרת דווקא את האומנים האלה? למה כאילו, איך יוצר בוחר אומן? כאילו נגיד, כל השמות שהזכרת זה כאילו אנשים שהם חביבי ליבי, אז אני אומרת, איך זה יכול להיות? איך גם אתה אוהב דווקא אותם? והרי יש המון. נכון, אז הרבה פעמים בונים, נגיד, בנייה בשיר הזה פנה אליי ואמר לי, תשמע, יש לי התחלה של שיר, אתה יכול לעזור לי עם ההמשך? אמרתי לו, נו, תשמיע לי. ואז הוא התחיל כזה, כך, את עצמך, בוא נברק, למקום בו השמש תזרע. אמרתי לו, נו, זה יפה, תמשיך, אתה אומר לי, אני לא יודע מה היה, אבל ההמשך. אמרתי לו, תנסה, אמר לי, לא אחי, תציל אותי. ואז אמרתי לו, תראה, תן לי רגע את השיר, אני אנסה להתעסק איתו קצת. ואז באמת, כמה ימים אחרי, שלחתי לו איזו הקלטה, אמרתי לו, תשמע, יש משהו כזה שנשמע, יותר לא רוצה, לא נוגע בזמן, לחפש לי מה עוד רגע אושר קטן, יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן. אז הוא אמר לי, אבל מה זה מישהו איתי כאן? מישהו יבין מה זה? אמרתי לו, אל תדאג, מי שצריך להבין יבין, הכל בסדר, תוציא את זה ככה, זה יהיה בסדר. מישהו איתי כאן. המישהו הזה בעצם זה אתה של הבפנים שלך, ככה אני רואה את זה. זה אתה ועצמך. כל אחד יראה את זה, אני לא מתכוון להסביר על מה אני כותב, אבל כל אחד יראה את זה. אתה ועצמך, את ועצמך, זה כוח, זה, אתה פעם לא, תמיד אני אומרת, אתה פעם לא לבד, יש לך את עצמך. אתה פעם לא לבד. איזה יופי. תקשיב, אלירן, אתה היית בכוכב נולד? הייתי בכוכב נולד בעוונותיי לפני הרבה הרבה, כן. היית קטן וחמוד יותר? הייתי, זה היה בשנת 2011. תשע שנים. כן, תשע שנים. וואו, ממש יש שם. תראה מה אפשר להספיק בעשור. תראה מה אפשר להספיק בעשור. ברוך השם, ברוך השם. כי זו הייתה ההתחלה? או כבר היה משהו מוגמר, או קרוב לגמור ורק הלכת לצדיפות? עוד לפני כן הופעתי, עוד לפני כן הופעתי והייתה לי להקה וזה, אבל כאילו... בגיל, אני חושב שאני לייט בלומר קלאסי. ממש אבל לייט בלומר קלאסי. ממש, בן מזל בתולה כזה פרפקציוניסט, אבל לייט בלומר קלאסי ממש. אבל לפעמים הקצב הזה, התהליך הזה, עושה משהו, אתה יודע, לא חייב להזדרז, לצאת לא מוכן, לא גמור, לא... אז התחלתי, כן, התחלתי לצאת עם הדברים שלי, באמת אחרי כוכב נולד יצא הדואט שלי עם מאיה הרמן, שנקרא מישהו אחר, ש... זה גם יצא לפני הרבה שנים שהפך להיות, ברוך השם, להיט מאוד מאוד גדול. ואז התחלתי בעצם את המסע שלי, זה היה יריית פתיחה שלי להתחיל להבין, אוקיי, אני רוצה להתחיל לכתוב שירים, להלחין אותם, או לחלק אותם, או לשיר אותם בעצמי, מה שבא, מה שיסתדר. מה נתת למשה פרץ? שיר שנקרא לילה בסיני. כבר נראה לי רומנטי. כן, לילה בסיני... זה שיר שיצא גם לפני אולי שנה, אולי קצת פחות. כן, יצא. לילה בסיני, תחפשו את זה. תחפשו. עכשיו תספר לי רגע, אשתך, זוגתך שתחיה. כן. נשואה למוזיקה? לא. זוגתי מתעסקת בהלבשה, זוגתי סטייליסטית. דניאל סטייליסטית, כן. היא בעצם... הרבה שנים אחורה היא הייתה מלבישה במובילה בכל תוכניות הטלוויזיה המובילות בארץ, מהכוכב הבא לדבויס, ותמיד הייתה סביב מוזיקה. זאת אומרת, היא גם שרה לא רע בכלל, אבל היא, כן, היא באה בעצם מהלבשה, מסטיילינג, והיום היא מתעסקת באופנה גם, כן, לבישה. היא מעריצה. חברות אופנה, כן. היא מעריצה שלך? לא, מה פתאום? חס ושלום. איזה כיף. תגיד לי, הקורונה איפה תפסה אתכם? היינו צריכים להתחתן. התארסנו בפירנצה ב... כן, כן, התארסנו בפירנצה בינואר. ואז היינו אמורים להתחשב... אמרתי שהוא רומנטי, אני אמרתי שהוא רומנטי. הוא לקח אותה להתארס בפירנצה, תקשיבו. כן, פירנצה, מדהים. אוויר, אוויר, אוקיי. נסענו לפירנצה, התארסנו בפירנצה. ואז קורונה הגיעה. אנחנו הבאנו את הקורונה בעצם. אבל באמת היינו אמורים להתחתן במאי בערך, ובסוף עוד שנייה לפני הקורונה היינו אמורים לסגור עם האולם, והקורונה הגיעה, אז לא היה אולם כבר. אז ניצלנו מהבחינה הזאת, ובינתיים עוד לא הספקנו להתחתן, אבל גם זה יקרה, זה חשוב לנו. איך אכפת לך?
אכפת לך? יגיע. זה לא, היא שלך, אתה שלה, הכל טוב, השאר זה לא שתך. אבל להתחתן זה משהו ששניהם ממש ממש. ברור, אחרי שאתה מוצא את הבן אדם, אתה רוצה להקדיש את חייו, את חייך אליו, או לחלוק אותו. לגמרי. לא מוותר על זה. לגמרי. מי שחשב שהקורונה הגיעה מסין, התבלבל, דוד בר דוד בהרוסתו הביאו את זה מפירנצה, ביבוי שי. ועל זה אתה, בגלל זה עכשיו אתה מתעכב. אבל עוד זמן זה ייגמר, עוד זמן זה ייגמר. איפה אתם גרים? כבר לא בלוד. לא, אני כבר הרבה שנים גר בתל אביב. אוף, עמוס, עמוס. לא, אבל אנחנו בסדר, אנחנו עוד... מצאנו לצאנו פינה, פינה נחמדה ממש. כן. בצד שלה באמצע. אני גרתי המון המון שנים במרכז העיר, ואנחנו פעם הצפענו קצת. כן, גם אני גרתי בז'בוטינסקי עם... לא ז'בוטינסקי, באזל, כן, באזל. באזל ו... ארלוזורוב, שנים, תקשיב, העומסים והפיח והצפצופים והצפיפות. כן, אבל זה, את יודעת, זה מי שאוהב את זה, זה שווה. אני תל אביבי, אהובתי, בהמון מובנים, אני מת על תל אביב. אני אוהב את הקצב שלה, אני אוהב את האנשים, אני אוהב את הרחובות, היא מרגשת אותי. אבל כן, זה לא כיף. גם בא לך קצת ירוק, בא לך קצת שקט, בא לך לגדל ילדים. בשקט. כן, לגמרי. תגיד לי, ועכשיו עם הקורונה, כיתת האומן, אתה פיזית הולך לאנשים? אתה... לא, אנחנו בעצם מעבירים את הכיתת, לא. יש לנו כרגע בעצם שני פורמטים. יש פורמט שבו אני מופיע עם נגן, ואני מגיע בעצם לבתים של אנשים להופיע. קבוצות, כן, אותי הנחיות, קפסולות של 20 איש, כן, ממש ככה, במרפסות, או בחללים, אתה יודעת, לפי הנחיות, כמו שצריך, כן, אני ונגן באים, נותנים הופעה, ממש ככה. אנשים קונים הופעה ככה, זו הפלטפורמה. ממש ככה, ממש ככה, באים, וכאילו יש לנו, את יודעת, הגברה כזאת קטנה ומיוחדת לזה, וממש באים, מופיעים, נותנים שעה הופעה, את יודעת. של הופעה. ועל הסדנה. וסדנה זה בעצם כיתת האמן שלי, שהיא בעצם נעשית בזום בדרך כלל. אוקיי. ברגע שבתי הספר והתיכונים ישובו לפעילות, אז אנחנו מן הסתם נחזור לזה, כן, באופן מסודר, כמו שצריך. אבל בגדול אנחנו, הכל בזום, הכל לפי ההנחיות. עדיין יש לי אישה בשבוע 18 בבית, אני חייב להקפיד. עכשיו אתה חייב יותר להקפיד. כן, לגמרי. בטח. ממש. בטח. בייבי בר דוד בדרך. לגמרי. מרגש זה. איזה מרגש זה. זאת יצירה. זו יצירה. זאת היצירה הכי מדהימה שיש. זה השיר הכי יפה שעוד לא כתבתי, אני בטוח בזה. זו יצירה. אתה יודע, בתור אישה ש... שעברה את הדרך הלא טבעית להירות, בגלל מבחינות וכאלה. אנחנו, גם ההורים שלי עברו את זה. אני ילד מבחינה מהראשונים בארץ. אוי, גם הילדה שלי. כן, ההורים שלי. תשע שנים עמלו עליי. וואו, שירה ראית? בבקשה, בחברה טובה. ואני זוכרת שחזרתי כל פעם מטיפול, או משאיבת ביציות, או החזרת עוברים וזה, והייתי אומרת לעצמי, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שג'וקים, שחתולים, שכולם יכולים, ולי מספרים, האובי של הרירית, האיכות של הזרע, הגודל של הביצית, מה? כאילו, מה קרה לדרך הטבע? ולא לא הבנתי איך זה יכול להיות, שזה לא כזה פשוט כמו שזה אמור להיות. אני חושב שזר לא להבין את זה, באמת. אני גדלתי על הסיפורים האלה כל החיים, וההורים שלי 9 שנים בעצם היו בניסיונות להביא אותנו. כן, אז גם אני וגם אחיות שלי ילדי מבחנה. כולכם בתחילת... כולנו. מה אתה אומר? כן. נפלאות בך אלוהים, נפלאות דרכי הבריאה, ממש, הרופאים והאלוהים. ממש ככה, אין ספק בכלל. רף. שירה כן. שלי עוד הייתה בטיפול שהיה מותר להכניס בוכתות של עוברים, אחרי זה כבר התחילו עם החוק של הדילול ועניינים, אבל בטיפולים של שירה הכניסו 5 עוברים, בכל טיפול 5 עוברים, בכל טיפול 5 עוברים, והתהליך הנפשי, ואני מסתכלת על זוגות ואני אומרת, איזה כיף שזה בא להם לבד כאילו, בלבד? זה נס לכל דבר באמת.
שעד שאתה לא מגיע למקום הזה של להתכונן להורות ומתכוונן לזה, אתה לא מבין בכלל, זה מבחינתך, גם הריון מבחינתך זה דבר שטותי, כמו שכולן באינסטגרם, מתלבשות יפה ומצטלמות בהריון. אבל הריון זה דבר מורכב, כמובן שהעבודה בכלל להיכנס להיריון היא דבר מורכב, אבל אני טוען שגם ההיריון, אמנם אני גבר, אבל אני מתבונן מהצד שהרבה הרבה נשים לא מודעות בכלל, בגלל המדיה שהיא כל כך שקרנית, ומציירת הרבה פעמים את הדברים היפים, המון המון נשים לא מודעות בכלל על הקושי הרגשי, הנפשי, הפיזי, שבתחילת הריון, זה טלטלה מטורפת גם לזוגיות, גם לאישה עצמה. כן, זה נס כל הדבר הזה, אין ספק, זה מסע שהוא כולו מסע מדהים, אבל זה מורכב מאוד. אני כבר מדמיינת את האלבום הבא שלך. כן. תראי, אני עוד לא, אני יכול להגיד לך שאני עוד לא כותב שירים לילדים, אבל זה משהו שאני יודע שמתי שאני רוצה לגעת בו, לגמרי מוזיקה לילדים, זה משהו שגדלתי על עוזי חיטמן וכל הקלאסיקות והכבש 16, וחשוב להמשיך את זה. כן, מוזיקה לילדים זה משהו שאני מתי שהוא יגע בו בעתיד. כשאמרתי לך שאני קראתי לילדה שלי שירה ולא ידעתי למה, אז לנו בית הייתה שירה של דיסקים וקלטות. כן. כאילו אני המרכז לתרבות הישראלית בעולם, כאילו כל, לא הייתה קלטת שלא הייתה בבית. הילדה הייתה בגובה של הספה, הייתה רצה, לוחצת, יודעת בדיוק איפה ללחוץ כדי להעביר להתחלה ולזה, וכל הפים פם פום וכל האין חגיגה וכל הכבש 16 וכל ה, כאילו עוזי חיטמן ילד איש וכל, כאילו הבית היה מפוצץ במוזיקה, בגלל זה אני חושבת שהיא גם שרה מאוד, אבל אני רוצה להגיד לך שכשאתה הופך להיות הורה, אני מצאתי את עצמי עומדת במטבח ועושה כלים גם כשהיא ישנה, ושרה את השירים. כי החפירה של כל היום, אתה תראה עוד מעט, הילד יראה במזה ואתה כל היום כך, זה נכנס. אני עדיין חושב על איזה מוזיקה להשמיע לו בעצם, ולגדל אותו עליה. כי אתה יודע, מה שאתה מאכיל את הילד זה מה שהוא יאכל בסוף. זה מה יש. מה תיתן, זה מה יש. זה מה יש, אז זהו, אני חושב על זה, נראה, טוב, זה עוד מוקדם. יש לך זמן, אתם רק בחצי. לגמרי. אוי, תקשיב, אתה כזה מתוק, מה לאחל לך? נראה לי שמה שאני מאחל לעצמי ומה שאני מאחל לכולנו, זה להיות בריאים. ולא רק בגוף, גם בנפש, להיות בריאים. זה מה שאני מאחל. רפואת הנפש והגוף היא רפואה... אנשים בתקופה הזאת לצערי, לא מספיק מדברים על זה, אבל התקופה הזאת, חברים וחברות, מולידה המון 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 קשיים לכולנו. ואני לא מדבר על קשיים כלכליים, או קשיים פוליטיים, או... דבר קודם כל בקושי הכי פשוט ביני לבין עצמי. אנשים חרדים, אנשים יחסים לדיכאונות. חשוב, חשוב, חשוב להתבונן בזה, ובטח אם יש צורך לפנות לעזרה מקצועית. אני תמיד, תמיד אומר את זה. זו תקופה לא פשוטה, מורכבת, אני חושב שהיא מעצימה ומחזקת והיא תנקה ותסדר הרבה הרבה דברים שהיו זקוקים לתיקון, לעברור בינינו לבין עצמנו בעולם ובכלל, וחשוב, חשוב, חשוב להיות על זה. זה המסר שאני רוצה להעביר למי שכבר חפה בי. ואני לוקחת את מה שאתה אומר ואני אומר ומוסיפה על זה ואני אומרת, זה לא שעכשיו אנחנו עוברים משבר. גם כשהקורונה תסתיים, ההדים של מה שאנחנו עוברים עכשיו עוד המשיכו, לחלוטין. זורקים אבן למים, ואתה רואה את המעגלים גדלים של הזה? עד וחלק, זו דוגמה מעולה. דוגמה מעולה, זה נכון. עוד ידובר בהדים ובגלים של התוצאות וההשפעות של מה שחווינו בשנה, שנתיים האלה. לגמרי. תקשיב, רפואת הנפש ורפואת הגוף ויצירה. אמן, אמן. ותאהב את אשתך בשמנו. תגיד לה שאנחנו מתייחסים אליה כאילו התחתנתם, אז לא משנה הקורונה. אתה יודע אם יש לך בן או בת? בן. אתה שמח כאילו? קודם כל, את יודעת, יש את הקלישה שאומרת שהכי חשוב שיהיה בריא, אז בזה אני מחזיק, זה לא משנה. זה לא קלישה. כל מה שיבוא בבריאות טובה, תודה לאלוהים. אלף פעם ביום, ולהמשיך ליצור ולהמשיך לספק לנו כרגעי נחת כאלה יפים. אתה יודע, השגרה והריצה והעבודה והחובות והזה,
והפינה היפה הזאת שלה, קצת רומנטי וקצת שלב, וקצת לב וקצת נשמה, זה פרייסלס, זה חסר, אפשר לאמוד את זה בכלל. שלא ייגמר לעולם, שלא ייגמר לעולם. אמן, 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 אמן. אני כל כך מעריכה את השיחה איתך, אני אוהבת אותך מאוד, אני ממשיכה. תודה רבה, שאלה. מחכה לשירים, כל מה שאתה מוציא, איך תשלח לי אחד בוואטסאפ, אני אוסיף אותו לליסט שלי. תבורך, באמת תודה רבה. תודה רבה. משיקו, תודה רבה לכולכם, חברים. היה כיף ששמחתם והתרגשתם יחד איתי. טאדאם! נשיקות מותק. ביי, כל טוב. להתראות. ביי ביי.